מה הייתי עושה אם הייתי נכנסת להיריון? אני אפילו לא יכולה לחשוב על זה. המחשבה ממש מבעיתה. אבל נוגה, שאותה אני מגלמת בהצגת חושת בטן בקאמרי, היא בת גילי, אז קרה לה. יש לה בן שהולך להביא ילד בפונדקאות עם בן זוגו. מגיע לך להיות אבא כמו כל בן אדם אחר בעולם, ואתה תהיה אבא נפלא. יש לה בת שהיא בהיריון מבנק הזרע, והם שניהם כל כך כל כך כל כך מחכים שהיא תהיה סבתא. ואז יש לה בעל שכל כך כל כך מחכה שכבר תצא לפנסיה והיא תהיה רק שלו והם יטיילו בעולם. את לא יכולה להיות בהיריון, זה לא יכול להיות. ונוגה, היא רוצה זמן, בפעם הראשונה בחיים שלה, להחליט מה היא רוצה.